Hi everyone, I'm Noah Razi, your English teacher. In this video, I would like to introduce you our new topic, Inventions. Unit 3, Part 2, page 90. But before we begin the lesson, you will need your student book, your workbook, your pencil case, and your English notebook. Inventions. Let's go over the new words that are listed at the bottom of page 90. For more practice, see the link below the YouTube video. The new words: battery, charge, easy, energy, environment, everywhere, full, hurt, strong, them, throw away. What is the meaning of the word battery? Batteria, סוללה. Charge, להתאים. Easy, קל. Energy, אנרגיה. Environment, סביבה. Everywhere, בכל מקום. Full, מלא. Hurt, לפגוע. Strong, חזק. Them, אותם. Throw away, להשליך לפח. Environment, למעשה זאת סביבה. In your notebook, write as many words as you can from the letters in the word environment, סביבה. For example, not, man, run. כתבו במחברת שלכם כמה שיותר מילים מהמילה environment. אוקיי? כמה שאתם יכולים. מילים ארוכות, מילים קצרות. אחר כך, download the application Word Cloud and create a cloud from your new words. לאנדרואיד אפשר להוריד את האפליקציה הזו. תוכלו ליצור כמה עננים שאתם יודעים, אנחנו כבר עשינו את זה בתרגילים הקודמים, בשיעורים הקודמים. למי שרוצה להתקדם, אפשר בעצם, הנה, אתם רואים, זה מה שיצא לי מהמילה environment. מי שרוצה להתקדם יכול לעשות ענן מילים מכל מיני מילים הקשורות לסביבה, לאיכות הסביבה. Okay, now stop the video and complete page 116 in your workbook. בבקשה, ייצרו כאן את הוידאו ועבדו בחוברת העבודה שלכם עמוד 116 לחיזוק אוצר מילים שלמדנו הרגע. Page 90, exercise 1, reading. Look at a picture and think which items are good for the environment. הסתכלו על התמונות ואמרו אילו תמונות מתאימות לסביבה. אילו תמונות טובות לסביבה. לפני שנעבור הלאה, אני רוצה שנסתכל על הדבר הבא. Notice box. When something is green, it doesn't hurt the environment. הכוונה, כאשר אנחנו אומרים משהו שהוא ירוק, הוא לא ירוק במהות שלו, בצבע שלו. זה לא הצבע, אלא הכוונה שהוא בעצם טוב לסביבה. הוא לא מזיק לסביבה. אנחנו עומדים לקרוא שני טקסטים. Green things וspoons you can eat. נשמע מעניין, מה? כפות שאפשר לאכול, זה מעניין. בכל מקרה, לפני שאנחנו בעצם לומדים את זה, אני רוצה לחזור כמו כל שיעור. כאשר אנחנו ניגשים לטקסט, אני רוצה לחזור על הכללים, על אסטרטגיות הלמידה שאנחנו עובדים עליהן. So, we can look at a picture. Okay, we can look at a picture. And we see that we have a blue bag.
יש לנו תיק כחול. מה זה הדבר האפור הזה? מעניין. אוקיי. We can see also that we have here the title, Green Things. I want you please to look at the text. What is the type? Okay, what type is it? Look at the tabs. Home, news. Okay, it's a, what do you think? מה זה לדעתכם כל הטאבים האלה? It's a web page. Okay, so reading strategies. אחרי שאנחנו עברנו על התמונות, עברנו על הכותרת, בואו נראה את השזם. זוכרים את השזם? השזם זה שם, שם, זמן ומקום. אני קוראת לזה שזם. זה ראשי תיבות. זה יכול להיות שם כמו בלה, סאלי. זה יכול להיות זמן, סנדי, פורים. או מקום, אשדוד, מוריה סקול, בית הספר שלנו. שזם. חשוב לזכור. לא בכל הטקסטים אנחנו נמצא שזם. אני בדרך כלל מבקשת מכם בכיתה למרקר את כל המילים שמרכיבות את השזם. אם אתם רואים שמות שכתובים בעוד גדולה, למה? כיוון שאנחנו חוקרים את הטקסט מבלי ממש לקרוא אותו. זאת אסטרטגיה אחת של, של קריאה. כלומר, אנחנו פשוט ממרקרים במרקר את השמות, את הזמנים ואת המקומות, במידה ויש. לא בכל טקסט קיים. אוקיי? לא בכל טקסט זה קיים. בואו נראה הלאה. So we scan the text, okay? We investigate the text without reading, okay? אנחנו חוקרים את הטקסט בלי ממש לקרוא, אין קריאה כאן, אבל אני רואה שאני, יש פה רק את סאלי, יש פה רק שזם אחד, יש פה רק שם, סאלי, כנראה שהאסטרטגיה הזו, ספציפית לטקסט הזה, איננה מתאימה. Bags that charge your phone. אז אנחנו הבנו שזה בעצם דף מהאינטרנט, יש כאן איזה inventions, יש כאן איזה משהו שהוא המצאתי, המצאות. יש כאן איזה המצאה שהמציאו לגבי התיק הזה. בואו נראה, בואו נקרא קצת. Sally is at the park. She wants to call her friend, but her phone isn't working. The battery is dead. מה הבנתם? על מי מדובר? על Sally. Where is she? In the park. What does she want? She wants to call her friend, but, שימו לב מילת הקישור, but, אבל, הטלפון שלה לא פועל. So what is her problem? Yes, right, her phone isn't working. Next, look at a picture of the bag. It's a special bag. Special, למדנו את זה בפרק הקודם, ביונית הקודם. Special, מיוחד, תסתכלו על הטקסט שלו, מיוחד. It uses energy from the sun to charge phones. It's green energy. It's green energy. Excellent. זאת אומרת, שימו לב איזה יופי. התיק שלה הוא בעצם מיוחד, ולמה? תחשבו. כשאני שואל אתכם למה, אתם צריכים למצוא לי בעצם את הפועל למה. It uses energy. הוא משתמש באנרגיה כדי ללכוד את קרני השמש ובכך להפוך לאנרגיה סולרית. אוקיי? כדי להטעין charge phones. הוא בעצם מטעין את הטלפון. איזה מקסים. Now, you can take your phone and special bag to the beach or on a day trip. It's easy. Your battery will be full everywhere you go. Full? אוקיי, מלא. הסוללה שלך, הבטריה, הסוללה, תהיה מלאה. לאן שלא תלך. איזה יופי. אנחנו נעבור כעת על השאלות שיש לנו. Answer your questions. What is the problem with phones? 2. How can you charge your phone everywhere? 3. Why is the bag green? אני רוצה שתענו על השאלות האלה במחברת שלכם. כתבו את התשובות. אוקיי, אני רוצה לחדד. מה בעצם הבעיה בטלפונים? 1. שימו לב שמילת המפתח שלנו יכולה להיות בת. מילת הקישור בת, אבל בתוך הטקסט עצמו, הנה כאן, בת. 2. How can you charge your phone everywhere? גם כאן, מה מילת המפתח?
נכון. מילת המפתח היא charge, charge. Why is the bag green? למה התיק הוא ירוק? לא, לא. אנחנו לא מדברים על צבע, אנחנו מדברים על המהות, שזה בעצם green, green, green. התיק הזה לא מהווה שום סכנה לסביבה. הוא בעצם טוב לסביבה. אחרי שעצרתם ועניתם על השאלות, בואו נראה האם צדקתם. What is the problem with phones? The problem with phones is that the batteries die when they are dead. You cannot use the phones. Okay, how can you charge it? You can charge your phone everywhere by putting it in a special bag that uses the sun to charge it. And number three, why is the bag green? Because it uses, okay, the energy from the sun to charge phones. ובכן, אני רוצה שתעשו בבקשה גם את הטקסט הזה לבד. אני עוברת אתכם רק בקלילות על הטקסט. Spoons you can eat. אוקיי? אנחנו פשוט עוברים על הטקסט לפי כל הכללים, עונים על כמה שאלות, ואחר כך עוברים לחוברת העבודה שלנו, עמוד 117. כאן זה, אתם מוכרים בעצם כמה משימות, כתבו את המילים מתחת לתמונות הנכונות, What is the meaning of the word strong, full charge, battery, throw away? Okay. עקיפו את שתי התשובות הנכונות לכל שאלה, What can have a battery? מה יכול, למה יש בטריות למשל, למשל לטוי, car, window cannot have a battery, חלון לא יכול להיות שלו בטריה, סוללה, what can be full, מה יכול להיות מלא, what can you throw away, וכן הלאה וכן הלאה, complete the sentences, השלימו את המשפטים עם המילה שלמטה, okay? כמו some houses use energy from the sun to get hot water. הנה כאן, בעמוד 118, הגענו בעצם לגרמר, לדקדוק, בעצם כדי לחבר משפטי שלילה ו-present progressive, אנחנו פשוט מאוד שמים את ה-not, אוקיי? בין ה-b, בין ה-am is ו-r, לבין הפועל ו-ing, אוקיי? I'm not sleeping, he is not sleeping, she is not sleeping, he is not sleeping. אני אראה לכם עכשיו את המצגת שתסביר לכם את זה ביתר קלות. I'm talking now. שימו לב, M, I, G. I'm not talking now. אפשר כמובן לעשות את זה בצורה כזו שיש לנו קיצור של I'm not talking now. אוקיי? שוב, יש לנו I'm talking now. אם אני רוצה לעשות את זה כמשפט שלילה, אני פשוט שמה את ה-not בין ה-b לבין ה-ing. אנחנו נתמקד בזה בשיעור הבא בצורה יותר מפורטת. זה ככה בקצרה על רגל אחת, מהו למעשה משפט שלילה בהווה ממושך. שיעורי בית, אם כך. Student book, חוברת בספר שלכם במקרא עמוד 92 להמשיך. Workbook, בחוברת העבודה, עמודים 116-117. תרגול נוסף, כמובן, אנחנו נקבל live worksheets, אנחנו נקבל כל מיני דפי עבודה אינטראקטיביים, וכמובן נעבוד בקוויזלט לגבי תרגול אוצר המילים. So, have a nice day. I love you so so much. אני מתגעגעת אליכם כל כך. יום טוב. כל שאלה אני כאן. להתראות. ביי ביי.